ככה, הנגו, אוי אוי, דוח ספרינט למקלחה, זה לא צחוק, זה לא סון, אחרי המון זמן שאני פשלה, סוף סוף יש לי ג'וב טוב בתור רוקסטאר וזה אחלה. אז אני טס אל הפאנק לבדוק מתי יהיה בית, איזה פיספוס אני מרגיש פלוס אבל המינוס נותן פייט. היי מר בנקאי, מה אם רק תפתח לי קצת אשראי, אמר לי שהוא מת על השירים, הוא עובר איתם דברים אבל מה הוא לא מלווה למוזיקה. אוקיי, אז חייכתי ואמרתי כזה שמה שמה, זה לא שעוד לא הרווחתי, פשוט לא רואים את זה. למה? שכר דירה זה בראשון, המאסטר קארד בעשירי, יש כמה חשבונות שאיתי כמה עונות ואחרי הלוואה לא עוקב זה אכזרי. הוא אמר לי עליתי אוקיי ביי שלום תודה, חזרתי אל הסוס עם שום כלום לרכב ולא נודע. ממי אני שם גז אבל עד אז נחזיק כביר בריאות, יו אני איתך כאן זה ייקח זמן, אני קאובוי וזה עוד יום עולה ויום נגמר, ממי אם נביט רחוק בית חם וגן ירוק יבוא היום. מדיום, קלוז אפ, בית קפה בסדרה, אור יום, תונה, מחכה בגבורה, מראיינת, נכנסת בדלת, הוציאה את הטפ, אומרת שלום, באתי לשמוע מה יש על הלב, לערבב את הכל, לשים בעיתון. יאללה שנתחיל, אמרתי בבקשה, דבר ראשון, מה איתך? איך ההרגשה? טס ב-F15 מומס האיש של זפר שנרדמת לך רגל בטעות על הדרשה? מה? סתם, רוצה לשבור את הקרח, רציתי מטומטם, איך ההרגשה? סבבה, עדיין מהכלא, תודה, צריך הכל בן אדם. מה עם בחורות? לא, יש לי חברה. מה עם מסיבות? לא, יש לי חזרה. הכל התחיל שכתבתי את השיר על חבר שהלום זו לא המטרה. מה? טוב חבוב, פשוט סמוך עליי, תוציא את המקל וקפוץ למים, דבר על הכיפוח, על הצל, על השמאל, על ההיא, על ההוא ועל דור הוואי. סמוך עלייך? סמוך עליי, אין לך שום סיבה טובה להיות לחוץ, אתה רוצה תהילה, תשתף פעולה ותן לנו ג'וס, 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 פוס. אמרתי לה תודה, המשכתי לנדור, את מודק זה מדבר אכזר ואת יודעת כבר, אני קאובוי וזה אור. יום עולה ויום נגמר, מנים נביט רחוק בית חם וגן ירוק יבוא היום. עוד יום, קיץ חם בעיירה, סחבק, שנות אור מבית חם ומדירה, ונפער בו ואני ממש לא אוהב זריקות מציאות, תראי אני מזל שור, כלומר הארדקור, כלומר נתעשר או נעמוד. אז מה אם העולם הזה כזה טיפש, ואם הסטרס הזה עשה ממני חצי כבש, ואם ההוא שמדבר איתי שהאור לא הבין אני זמר או להקר, שאני נצ'י נצ'י, אם לא ניקח את הקש אני אפתח באש עד ש... ונשבור את המטריקס, אני רק אומר אם את רוצה דינר או סני, מוכן לשדול את טטניקס, כן כן, עוד ניקח הכל, יהיה לך שיש וואו עם מטבח גדול, עם כל המזומן של התעשייה לעבר השקיעה ונצחק בכל מאמי, תשמרי על הסוסים ורגע תנגבי את הדמעות, יש לי פה אקדח וטעון בחרוזים, כלומר וזה עוד יום עולה ויום נגמר, מאמי אם נביט רחוק בית חם וגן ירוק יבוא היום. עכשיו גם כאן ידיים לתקרה, זמן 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 לרוקן את המגרה,